עשיתי את מה שביקשה. לימדו אותי דת אחרת. ניסו, לא הצליחו. ואת יודעת למה, כן. בזכות שמע ישראל שעל המיטה, שכל ערב הייתי מתפלל מתחת לשמיכה. ואז ערב אחד, לפני כיבוי אורות, הוא הופיע. לקח כיסא קטן ועמד עליו באמצע החדר. הוא היה גבוה עם זקן ארוך לבן וטלית לבנה, כמו סבא שלך. הוא עמד על כיסא, הסתכל עלינו ושתק. שתק. הנזירים היו בפתח, גם הם הסתכלו. ופתאום, בשקט, התחיל לבכות ולבכות. הדמעות ירדו לו על הזקן. הם הזכירו לי יהלומים. ואז, בשקט, הוא התחיל לשיר, שמע ישראל, השם אלוקינו, המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע. הצטרפתי גם אני לשירת הנצח של המלאך הזה, לשירת הנצח שלי ושל העם שלי. הצטרפתי לבכי, גם המלאכים בחוץ, המלאך גבריאל ואוריאל, בכי של תקומה, תקווה וגאולה. קמנו מהמיטות. אני וזיגפריד, ג'ורג'י ואהרון, וכל מי שהיה לו נשמה יהודית. רצנו אליו, סובבנו אותו, כמו המלאכים שסובבו אותם תמיד. וכך, יד ביד, בבכי ובשירה, עזבנו את המנזר עם המלאך שבא להחזיר אותנו הביתה, לעם ישראל. מבין עכשיו נכדי? אז ביחד, עם היד על העיניים, שמע ישראל השם, המלאך הגואל אותי מכל רע.